איך שנכנסה 2024, נרשמה עלייה של כ10% מקצבת הנכות הכללית. נכון להיום קצבה שכזו מעניקה לזכאים סכום של 4,291 שקלים. זה אולי לא המון, אבל זה די יכול לשנות חיים לחלק מהאנשים. איתי עורכת הדין ענבר גולן פרטוש, והיא תסביר לי קודם כל מי זכאי לקבל את הקצבה הזאת ואיך הוא יכול לקבל אותה. מה שלומך, ענבר? אני בסדר גמור, ערב איזה טוב. כיף שאת כאן. בואי נתחיל מהבסיס. כאילו אני מבין נכות של, אני יושב על כיסא גלגלים, זאת נכות. אני שובר את היד, זאת נכות. מה זה נכות כללית? נכות כללית זכאי לקבל כל אדם שהוא תושב ישראל, והוא מעל גיל 18. כל אדם שיש לו איזושהי מגבלה שגורמת לו לקושי לעבוד, ויש לו פגיעה של מעל 50% מהיכולת שלו להשתכר, הוא כבר עומד בקריטריון אחד. אוקיי, אז יש לנו, אם אתה תושב ישראל, אם אתה בגיר, כלומר מעל גיל 18, ואם אתה לא יכול לעבוד לפחות בחצי מהפרמטרים? נכון. ואז לאחר מכן בוחנים את ההכנסות. מי שמגיע עד 7,000 ברוטו, זכאי להיבדק לקצבה. אבל אנשים שכבר מקבלים קצבאות, יכולים להרוויח גם קצת יותר ולהתקרב לשכר הממוצע, והקצבה שלהם כמעט ולא תיפגע. אוקיי, אז זה גם משמעותי, כי יש אנשים שמעדיפים אופטימי. לסבול ולא לוותר על ההכנסה שלהם, אני נכון, מבין. נכון. מעבר להכנסות, צריך כמובן לסבול מאיזושהי בעיה רפואית או מגוון בעיות רפואיות. זה יכול להיות כל מיני? כן, זה יכול להיות כל מיני. צריך לצבור בין 40% ל-60% נכות, שבעצם אנשים יכולים לסבול מבעיות גב, ממחלות כרוניות, לוקים בשכלם, בנפשם, כל מיני בעיות, והמכלול הכללי של אותן מגבלות מגביל אותם ביכולתם להשתכר, ואז בעצם הם יכולים להיבדק. אוקיי, הם נבדקים ומקבלים אוטומטית את הקצבה? כאילו הם באים עם תפסים וחוזרים הביתה עם צ'ק? היינו רוצים את זה מאוד. אנחנו מגישים את התביעות האלה למוסד לביטוח לאומי. המוסד לביטוח לאומי ברגע שעומדים בשני הגורמים המצטברים האלה של הכנסה מתחת ל-7,000 ומגבלות רפואיות. או מגבלה מצטברת. נכון. מגיעים לוועדה רפואית. בוועדה הרפואית נבדקים לפי המוגבלות, אם זה פסיכיאטר או אם זה רופא, כל תחום של המגבלות. ואז בעצם מקבלים את התשובה הסופית, האם אותו אדם באמת זכאי לקבל את הקצבה שלו. וזה מביא אותי לשאלה שהיא המקבילה לאירוויזיון. אנחנו תמיד 2 נקודות פחות. אנחנו אף פעם לא. יכול להיות שבוועדה הרפואית יגידו לי, אתה אחלה, אתה באמת נכה, 43%, לא 50. אף פעם זה לא סוף פסוק. כמובן שיש ועדות לעררים, יש תביעות להחמרת מצב, יש תביעות של הגשה מחדש, יש לעתים אפילו ערעורים לבית הדין לעבודה. אני באמת חושבת שכל אדם שיש לו מגבלה שהיא מוכחת, והוא באמת מתקשה לעבוד בתחום העיסוק שלו בכלל, יכול לקבל. לעתים הדרך קצת יותר ארוכה, אבל הצדק תמיד יוצא לאור. כן, את מדברת איתי על צדק, ואני לצערי מסתכל דרך הפריזמה של הכיס. איכשהו יוצא שכל התהליכים שאת מדברת עליהם, הם תהליכים שיכולים להקריס מישהו כלכלית. זה ללכת לעורך דין, זה תביעה לכאן, תביעה לשם. זה עשרות אלפי שקלים. רוב האנשים נתקעים שם. אז לא מולי. במדינת ישראל יש חוק שקובע את שכר טרחת עורכי הדין בכל מה שקשור לביטוח לאומי, ואנשים משלמים רק אם הם מקבלים. כלומר, עורך דין מלווה אותם בכל הליך, מגיש את התביעות, מכין איתם את המסמכים, מנחה אותם, מייצג אותם בוועדות, מגיש ערר. כל החבילה הזאת כלולה בתוך רק אחוזים. נכון, בהחלט. זה עובד ככה גם עם החברות למימוש זכויות רפואיות, גם הן עובדות רק על אחוזים? גם הן עובדות רק על אחוזים, אבל, אמרנו ביחד. החברות למימוש זכויות לא יכולות לייצג את המבוטחים בעצם בוועדות הרפואיות. מה זאת אומרת? אז מה הן עושות? הם ממלאות טפסים. רק עורך דין מגיע לוועדה, מייצג בוועדה, יכול להגיש עררים לבית הדין בגין כל מיני בעיות משפטיות.
ולכן זה לא דומה. היום אנחנו יכולים לקנות כל חוות דעת או כל איזשהו מסמך רפואי מהרופאים הטובים ביותר במשק, ואין שום צורך בעצם במסמכים רפואיים, ויש אותם מאוד נגיש. ולכן לא הולכים לוועדה רפואית ללא ייצוג משפטי. תקשיבי, זה כאילו הזוי, אני מצטער שאני אומר את זה, זה הזוי בעיניי קודם כל שלא מספיקים רק התפוסים, ואז אנחנו מקבלים את מה שמגיע לנו, כי לקחת כולם לוקחים. ביטוח לאומי לוקח מכולם כל הזמן, ואיכשהו כשצריך לתת הוא נעלם. מצד שני, מאוד מאוד מרגיע אותי לדעת שההליך הזה הוא חצי שותפות כזו, שנותן אינסנטיב גם לעורך הדין. נכון, עורך דין שלא יוכל לייצג בתיק, או יבין שאין שום סיכוי, אז הוא פשוט לא... גם לא ינפץ למישהו את התקווה שלו, של אולי זה כן יסתדר או לא. נכון. תודה רבה, ענבר, היה חשוב.